אתה יודעת אף פעם מה זה החיות המוזרות האלה? כל הקטע בתנועה זה הבא. אוי, איך מוצר? מאובן? זה החלפה, זה חילוף חומרים. זה היה קונחייה, יש מסביב אדמה, או זה, ואז זה מחליף. כאילו זה לא, זה באמת, זה אבן, זה חומרים שהיו מזה. היה זה, היה שני דברים, היה אחד, ואז היו... זה ה... זה. אתה מבין? תשאל את יונתן, נראה לי יונתן ידע יותר. יונתן, איך... אני צריך להקים משפט יותר... אני אין לי חוקת קשב, אני גם מצלם וגם... טונץ', איפה אנחנו נמצאים? אתה ראה וידאו אותה? כן, אני בווידאו. טונצ'יק על איזה... הנה הוא מצביע, הוא מראה לנו... אתה מצביע, על מה אתה מצביע? בוא נסתכל. על הים. על הים. הנה הים. אנחנו מטיילים גם על הר. איך קוראים להר הזה? הר? הר הכמות. תן כיף. הר הכמות.